אמן. ראית איזה חלה גדולה קניתי? הכי ענקי שיש. לא היה יותר קטן. כן, תשאיתו לו את הצלחות והוא ישים את זה. אסור להעביר ביד, צריך לקחת מהשולחן. רופא שיניים? דבר זו? ברוך אתה אדוני המלך. סומה טובה זאתי. כן. אמן. אתה, אדוני, העולם המוציא לחם מן הארץ. שלום לכם ילדים וילדות, שלום לכם בחורים ובחורות, אני יובל המבולבל. תראה לי את זה עכשיו. תראה לי את זה עכשיו, אני מת לצחוק, על עצמי קצת. עוד מה? ניסה בשמעון. אחד, תן לו אחד. הוא יברך. עכשיו כל אחד ייקח אחריו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם ובורא פלאים. טוב. טוב. כי זה מבלבל ואחר כך מצלון. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי העץ. אמן. ברוך אתה אדוני מלך העולם בורא פרי העץ. אמן. ברוך אתה אדוני מלך העולם בורא פרי. ברוך אתה אדוני בורא פרי העץ. זה טוב, אני אומר. לא שומע. דיבים מלפפון. אחד, בטח. אביב. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם ובורא פרי האדמה. אמן. ברוך אתה אדוני מלך העולם בורא פרי האדמה. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי האדמה. אמן. ברוך אתה אדוני מלך העולם בורא פרי האדמה. כך מהר. יאללה, אוכל. כל אחד מוזג לבד. לאבא שלי הם יפים, אבל כל אחד מוזג לבד. בסדר? מה? רק קודם. מה?